אז שוב טסלה מתכננת לעשות ספליט, או יותר נכון, מאשרת לעשות ספליט שלוש לאחד, וזה ממש יקרה עוד כמה שבועות, ואז מתחילות לעלות השאלות הרגילות. קודם כל, מה זה ספליט? מה זה אומר? אם יש לי מניה, כמה מניות יהיו לי עכשיו? האם הגפים ייסגרו? האם היא תסגור את הגפ? האם כדאי לקנות לפני הספליט או אחרי הספליט? מה זה ספליט? בקיצור, סרטון שגם מדבר על ספליט. בכלליותו, וכמובן לוקח את הסיפור של טסלה כדוגמת מבחן, כי בסוף, אם כל מניה אחרת תעשה ספליט, פשוט תריצו אחורה, תשאלנו את השם מטסלה למניה אחרת, ותקבלו את אותה תשובה. מוכנים לזה? טסלה, הספליט, ספליט וטסלה, או בננה ספליט. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה, שרק אנחנו מדברים ומבינים וכל מה שתראו בסרטון הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, הוא אינו ייעוץ פיננסי, כי אני בסך הכל דמות ביוטיוב, בערוץ יוטיוב, שמאפשר לכל אחד ואחת מאיתנו לדעת יותר, ללמוד יותר. ולדעת להתמודד עם דברים שקורים בשוק ההון מתוך ידע ועוצמה ולא מתוך בהלה וחולשה, הכל נמצא פה בתוך ערוץ היוטיוב שלנו, כמובן אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב מיד אחרי זה יופיע לכם הפעמון, שם תוכלו להעביר אותו להכל, לקבל כל פעם התראות לפני שאני מעלה סרטונים, לייבים, כל דבר אחר. אם אתם כבר ותיקים, אם אתם רוצים יותר עזרה, גם צעירים דרך אגב, לא רק ותיקים ורוצים עוד דרך להקפיץ את הידע שלכם, לדבר עם אנשים, לקבל רעיונות ל-Week חבר'ה מהקהילה חגגו על הרבה מאוד רעיונות, אתם מוזמנים כמובן אלינו לדיסקור, עוד איפה שיש חדשות כל בוקר, והתייעצויות, ושיחות, וטריידים מוצלחים, והתלבטויות, וטריידים גם לא מוצלחים, שכל אחד משתף וככה אנחנו למדים. בקיצור, לינק מופיע פה בתיאור לפטריון, אתם בוחרים את המסלול שמתאים לכם, משם השמיים עם הגבול. בואו נתחיל. הסרטון הזה הוא בעצם סרטון שיאפשר לכל אחד ואחת מכם או מאיתנו לדעת בפעם הבאה שאתם שומעים את המילה ספל כדי שלא נעשה דיון תיאורטי, שיעור בכיתה שכולם יושבים ומנמנמים ואומרים לעצמם מה לעזאזל הוא רוצה, ניקח את מקרה טזלה. למה ניקח את מקרה טזלה? א', כי כולנו מכירים את החברה, אוהבים, שונאים, זה ממש לא משנה, אנחנו מכירים את החברה. ושנית, כי ממש בשבוע, שבועיים, שלושה הקרובים, האירוע הבינארי הזה, האירוע החד-חד ערכי של ספליט, יקרה. ככה זה נראה במסמך שהיא הגישה לרשות לניירות ערך. כל חברה כשהיא עושה אירוע דרמטי בחיי החברה היא חייבת להגיש מסמך לרשות לניירות ערך. המסמך במקרה של טסלה ובמקרה של חברות אחרות נקרא פורם 8K, לא באמת חשוב המספור ולא באמת חשוב האות. אבל טסלה הגישה את המסמך הזה לרשות לניירות ערך ברביעי לאוגוסט, והיא מפרטת את הדבר הבא, אני רץ כל הדרך למטה. והיא אומרת, אנחנו מודיעים על ספליט, פיצול של מניה, מאחד... לשלוש, עוד שנייה אני אשנה פה את המסך, נקשקש קצת עם האייפד, אל תדאגו, אבל בואו נעבור רגע על הנתונים כי הם חשובים. ואומרים את הדבר הבא, שימו לב, אנחנו כטזלה מאשרים, בורד of directors לנו, הדירקטוריון נשאר אחרי שבעלי המניות אישרו בעצם, לבצע פיצול מניה, כל מי שהיה לו מניה אחת של טזלה ב-17 לאוגוסט 2022, יקבל. במתנה, זה לא באמת במתנה, אבל לא משנה, יקבל שתי מניות נוספות. זאת אומרת, שאם היה לכם מניה אחת, תקבלו שתי מניות נוספות, ובעצם כל זה יקרה בסיום המסחר של ה-24 לאוגוסט. מצוין. ראינו את זה, הבנו את זה, בואו נעבור לאייפד, ונקשקש קצת. וניקח דוגמה פשוטה. יש לי מניה אחת של טזלה, TSLA. כל מה שאני אומר כרגע על טזלה נכון לכל חברה אחרת. והחזקתי אותה ב-17 לאוגוסט, 17 לאוגוסט 2022. באותה נקודה, בעצם שבוע אחרי, אני על אותה מניה יקבל שלוש מניות, אחד פלוס שתיים, המניה שהייתה לי, פלוס שתי מניות, הם מעניקים את זה דרך איזשהו צינור שנקרא דיווידנד, תתעלמו, זה לא דיווידנד במונח שמכירים, זה בסך הכל נותנים עוד שתי מניות. זאת אומרת שאני הופך להיות הבעלים של, של שלוש מניות טזלה. לכאורה מצבי השתפר פי שלוש. לא בדיוק. כי אם ניקח את המצב הבסיסי, פשוט שיהיה קל במתמטיקה, נניח ומניה טזלה שווה 900 דולר, טזלה שווה 900 דולר, ביום ביצוע ספליט, ביום ביצוע נתינת שני המניות האלה, באותו יום בדיוק המניה תיסחר חלקי שלוש. זאת אומרת שהמניה תהיה עכשיו שווה 300 דולר. כך שבעצם, במקום מניה אחת ב-900 דולר, וכן, נכון לזמן הקלטת סרטון זה היא נסחרת 901.87, ויכול להיות שתראו את זה, זה יהיה 902, או 904, או 906, או 870, לא משנה, תזרמו עם הסיפור. 1.900, אני מקבל 3 ב-300. לא משנה כמה יחידות מתמטיקה עברתם, כנראה את המתמטיקה הזאת אתם יודעים להגיד, שבעצם, רגע, מיכה, זה אותו דבר. וזה נכון, זה בדיוק אותו דבר. שווי החברה, בוא נרשום את זה פה, שווי החברה נותר ללא שינוי. כל מה שמשתנה זה סך הכל כמות המניות שנמצאות בחוץ למול השווי שלהם. בואו נתחיל עם השאלות. השאלה הראשונה שעשויה להישאל זה רגע, אז האם זה נקרא דילול? מה זה דילול? זה מצב שבו חברה מגייסת כסף. ובעצם משחררת מניות החוצה. התשובה לזה היא לא. זה לא דילול. בגלל שהיא מורידה את המחיר הממוצע של המניה, או את המחיר של המניה, היא בעצם לא משנה שום דבר חוץ מהתכמות המניות שבחוץ למול המחיר. זה כל מה שהיא עושה. תחשבו על מגש פיצה, זה תמיד הדוגמה הכי טובה. קניתם מגש פיצה, אם חילקו אותו ל... ארבע, ארבעה חלקים, רבע כל אחד, או חילקו אותו ל-16 חלקים, המגש נותר באותו גודל. בסך הכל אפשר להאכיל אולי יותר פיות או חתיכות פיצה קטנות יותר. אבל בסופו של יום, המגש פיצה והפיצה נותר, נותרים אותו דבר. כך שבעצם, כל מה שעושה הספליט, ומכאן גם מגיע למה עושים ספליט, ועוד שנייה אני אענה לשאלה הזו, כל מה שעושה ספליט זה מאפשר לאנשים לרכוש מניות במחיר. זול יותר. זאת אומרת שאם אתם החלטתם לעשות דולר קוסט עברית, זאת אומרת כל חודש, בראשון לכל חודש, החלטתם לקנות, לצורך העניין, מניה אחת, מניה, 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 עד היום, המניות היו עולות לכם נגיד 800, 850, 900 דולר, ויש אנשים שלא היה להם כל כך הרבה לשים, היה להם רק 300, אז לא יכלו לקנות. והיו צריכים לחכות שלושה חודשים עד שהם קנו מניה אחת. מה יקרה במצב החדש? במצב החדש בעצם, כשמניה תעלה שלוש מאות, שלוש מאות, יוכלו לקנות כל חודש. זה אומר שיותר ויותר אנשים יוכלו להיות הבעלים, או הבעלות, של מניות טזלה. למי אירוע כזה מכוון? אירוע כזה מכוון לבעצם שני שווקים מרכזיים, או שלושה, יותר נכון. לשלושה כיוונים. מעניינים, אירוע כזה של ספליט, למה עושים ספליט? צעד הראשון, למה שנקרא ריטל אינבסטורס אינוויסטורס. אנחנו, אנחנו, כולנו, כל מי שצופה בסרטון הזה, שרוצה להחזיק הרבה מאוד מניות טזלה, וכשזה ב-900, וואלה, יותר קשה להגיע. 300, יותר זול, אפשר להגיע למניה. אוקיי, זה הריטל אינבסטורס המקום השני של למה כדאי לעשות את זה, זה שוק האופציות. אני חוזר ואומר את זה, ו, וזה אין מה לעשות, זה לא הבורסה של סבא שלנו. שוק האופציות היום הוא שוק דרמטי ומשפיע בצורה משמעותית מאוד על מחירי מניות, על מסחר במניות, על נקרא לזה רלוונטיות מניות, על, על האקסייטמנט סביב מניות, וגם על התנודתיות של המניות. ולכן הורדת המחיר מאפשרת למסחר באופציות להיות הרבה יותר ענף. יותר מזה צריך לומר, כבר היום מניית טסלה היא מניה מאוד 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 ענפה בכמות מסחר האופציות, בדרך כלל היא עוברת את המיליון ומשהו. חוזים כל יום, היא בטופ שלוש כל יום בכמות המסחר, האירוע הזה רק יחזק את זה עוד יותר. למה? כי בעצם ברגע שמחיר המניה זול יותר, גם החוזים של האופציות זולים יותר. זה אומר שיותר ויותר אנשים יוכלו לסחור באופציות. זה סיבה שנייה. כל זה מייצר התלהבות. התלהבות. התלהבות גורמת ליותר אנשים לקנות, גורמת ליותר אנשים לקנות, מה זה עושה למחיר המניה? לעלות. ומכאן גם שווי החברה באופן... נקרא לזה מלאכותי, עולה, כי בסוף זו אותה חברה בדיוק. אבל עכשיו, זה שיותר אנשים יכולים לקנות את המניה המפעיל, דחיפה כלפי מעלה. והסיבה השלישית, והיא, אם אתם לא עובדי טזלה, כנראה היא לא מעניינת אתכם, אבל היא חשובה, בגלל שזה סרטון גנרי להרבה מאוד מניות אחרות, והוא עובדי החברה. לצורך העניין, עובדי החברה, ולא משנה איזו חברה הזאת, מקבלים אופציות. אופציות, RSU's, בכל מדינה זה נקרא אחרת, אבל לא משנה, מקבלים את האפשרות לקנות מניות במחיר זול, במחיר נמוך יותר, סליחה, ולמול זה הם ממוסים. בארצות הברית, במעמד הווסטינג, במעמד שבעצם התאריך הנקוב, זה המחיר שבו הם יכולים לקנות מניות. שוב, חזרנו לסעיף מספר אחד. אם מחיר מניה הוא 900 דולר, הם יכולים לקנות פחות, הם גם יכולים אחרי זה למכור פחות, לממש, פח... לממש פחות, כי יש להם פחות. אם המחיר נמוך יותר, הם יכולים לקנות יותר, לממש יותר וכולי. כל המסחר של העובדים הופך להיות מסחר יותר אפקטיבי, ואז עובד חברה שרוצה קצת כסף מהאופציות, לא חייב למכור את הכל, יכול למכור רק קצת. כשמחיר המניה הוא 300, הקצת עדיין יכול להיות דרמטי, אבל הוא נמוך יותר. ובזה אנחנו בעצם מפעילים פחות כוח מכירה על המניה. מה קורה כשיש פחות מוכרים ויותר קונים? המניה עולה. זה בגדול עונה לשאלה למה עושים ספליט, מה ההיגיון בספליט, כי בסוף זה לא משפיע על שווי החברה, זה לא מייצר איזשהו ערך נוסף מעבר למה שתיארתי כאן. אז זו שאלה ראשונה, האם כל חברה חייבת לעשות דווקא שלוש לאחד? שאלה שנייה, שאלה מאוד לגיטימית. תשובה לזה היא כמובן לא. בואו נראה, לאורך השנה האחרונה או שנתיים האחרונות בוצעו ספליטים על ידי מספר חברות. חברה אחת, לדוגמה, שופיפיי. שופיפיי, אני רגע מזיז פה את האייפד הצידה, שאני לא אשבור אותו לאורך הסרטון הזה. שופיפיי, שופיפיי ביצע ספליט, שימו לב, 10 ל-1, אתם רואים את זה פה למטה, דרך אגב, בטריידינג ויו כל... רק שנייה, בואו נסדר את הזום. כל חברה שעושה ספליט, אתם יכולים לראות פה, רגע, בואו נראה, אני אצליח, הנה. ספליט, אתם רואים את האות S ושופיפיי, בתאריך 29 ליוני, 2022. עשתה ספליט, 10 ל-1. לא חייבים, 1 ל-3, בוא נלך אחורה. אפל, AAPL, אתם יודעים גוגל עשתה לו לא מזמן, G-O-O-G-L גוגל. שימו לב, ספליט, אות-S, 20 ל-1. גוגל עשתה ספליט, 20 ל-1 זאת אומרת כל מי שיחזיק מנייה אחת, קיבל 20, או קיבלה 20 מניות. אמזון עשתה לו לא מזמן, שימו לב שכל החברות הגדולות עשו את זה, מאותן סיבות שתיארתי לכם לפני. לכולם היו בדיוק. את אותן סיבות, אמזון, גם היא עשתה, 21. מה זה, מה זה עשה למחירי המניות? שימו לב, אמזון נסחרת לפי, תקראו לזה המספר הנומינלי, או המחיר 139 נקודה משהו. גוגל, שלפני זה הייתה 2,000 או 3,000, 117. טזלה, יהיה יום 900, תהיה 300. אפל עשתה את אותו דבר, AAPL. עשתה ספליט בעבר היותר רחוק, איפה הספליט שלה פה, הנה הוא פה, גם היא עשתה 4 ל-1. כך שאנחנו רואים שבעצם החלוקה משתנה, היא לא חייבת להיות קבועה, היא לא חייבת להיות 1 ל-2, 3, 4, 10, כל דבר אחר. מעולה. זה היה לנו השאלה השנייה. או השלישית. שאלה הבאה זה, האם כדאי לקנות לפני או אחרי? אז תראו, זו כבר שאלה הרבה יותר מורכבת, למה היא שאלה הרבה יותר מורכבת? בואו ניקח, האם כדאי לקנות מניה של טזלה או כל מניה אחרת לפני ספליט? למה היא שאלה הרבה יותר מורכבת? לפני שנתיים, כשטזלה ואפל וחברות אחות עשו ספליט, בשבועיים לפני ביצוע הספליט, בעצם לפני שה-S התווספה פה, במקרה שלנו, 20 ומשהו לאוגוסט, מה אמרנו? 20 ו... בין ה-17 ל-24 לאוגוסט, מניות היו רצות. 20-25 אחוז, יש אפילו סרטון בערוץ שאני מראה את זה, תלכו אחריו בערוץ אתם תראו את זה. בתקופה האחרונה זה קורה פחות, זה קורה פחות מכל מיני סיבות, א', כי כולם כבר מצפים לזה, שתיים כי הריצות קורות לפעמים לפני, לפעמים אחרי, קשה מאוד לתזמן את הריצות האלה, הן גם מאוד תלויות במצב השוק, תלויות בהרבה מאוד דברים. ולכן, לנסות לתזמן את הקנייה ביחס לספליט, זה כמו לנסות לתזמן כל דבר אחר במסחר. הספליט בתקופה של גוגל, כמו שאתם רואים, לא הביא לה איזושהי עלייה, אפשר לבוא ולהגיד, הנה מיכה, אחרי הספליט היא עלתה. נכון, אבל זה לא באמת נכון, כי בעצם היא ירדה ועלתה ויש את הודעת הספליט, הנקודה שהיא הודיעה את הספליט. בקיצור, זה כבר נהיה סיפור הרבה הרבה יותר מסובך, וזה כבר לא קליר קאט כמו שהוא היה בעבר. שופיפיי שעשתה ספליט, היא בכלל לא זזה. עכשיו, יכול להיות ששופיפיי היא קנייה מצוינת, אין קשר לספליט. זה איבד כל קשר. לסיבה שבגינה. זאת אומרת, שלנסות לתזמן, בואו נחזור חזרה לטזלה, כי זה בעצם החברה. תוך כדי שאני מדבר, היא כבר ירדה מ-901 ל-896. הנה, איבדה חמישה דולר, אז מה, הספליט לא עוזר? כן עוזר. זה לא קשור. אין שום... נכון לנקודת זמן זו, בעצם מה שקרה בעבר הוא לא מה שקורה כרגע בעתיד, או בהווה. אין כרגע שום אמירה ברורה מתי... לקנות ביחס לספליט, זאת אומרת אני לא יודע להגיד היום ולא כי אני לא יועץ פיננסי, אלא כי באמת אני לא יודע להגיד, אני גם לא יועץ פיננסי אבל בלי קשר, האם עדיף לקנות לפני או אחרי, זה לא משנה שום דבר, כי אם שווי השוק לא השתנה, אם החברה כחברה לא השתנתה, אם שנאתם אותה לפני, תשנאו אותה גם אחרי הספליט, זה לא קשור, אם אתם אוהבים אותה לפני כי שזאת חברה מעולה, אז אם תעבוד אחרי, שוב, אין שום קשר, שום קשר. זה לגבי התשובה הזאת, מתי לקנות, אני באמת שלא יודע. שאלה הבא. האם או איך גפים מושפעים, או בואו נתחיל קודם מחיר קנייה, איך מחיר הקנייה שלי מושפע? קניתי ב-900 ויש ספליט. מה, אני נשאר עם מחיר קנייה 900? התשובה לזה היא לא. המערכות לבד באופן אוטומטי, כמו שאתם יכולים לראות, בואו ניקח את מקרה גוגל, המערכות באופן אוטומטי יודעות לווסת את הגרפים, לווסת את מחירי הקנייה, לווסת את הכל, כדי שבעצם אירוע הספליט לא משנה כהוא זה. מבחינת מחירי הקנייה שלכם. אם קניתם ב-900, במקרה של טזלה, והיא עושה ספליט והיא יורדת ל-300, מחיר הקנייה שלכם הופך להיות 300, ואם קניתם ב-300, מחיר הקנייה הופך להיות 100, והבנתם את הקטע. זה לא באמת זה בהינתן וה-300 היה כמובן לפני הספליט, אלא כמה שנים אחורה. זאת אומרת, מחיר הקנייה שלכם לא מושפע. שאלה הבאה שקשורה. זה האם הגרפים מתעדכנים, אז זה עניתי תוך כדי, התשובה היא כן, הגרפים מתעדכנים ובעצם כל פעם שאנחנו מסתכלים על מניות, או כשאנחנו מודדים אחוזי תשואה כבר, הכל מנורמל למול ביצועי הספליטים הקודמים. זאת אומרת, אין פה שום עיוות נתונים, אין פה שום מצב שבו אנחנו מסתכלים על נתונים, רגע, שחררנו את הספליט, היית צריך לזכור היה ספליט, לא... חבר'ה, אין שום קשר. הגרפים יודעים, התוכנות יודעות לעדכן באופן אוטומטי את הריצות האלה. מתי קורים האירועים החריגים? באותו טווח זמן של מהלילה עד הבוקר, שבו מבוצע ספליט, ובעצם זה יורד, בואו נחזור לטזלה. זה ירד מ-896, בן לילה, איפה שיש פה את התאריך הזה, ל-300, ומיכה יוציא סרטון ויגיד... איבדתי, כמה הנה, 300, איבדתי 66% על ההשקעה שלי בטסלה, אני גם אעשה פרצוף כזה של או, או משהו כזה, וזה, אבל בפועל זה סתם, זה עד שהמערכת מתעדכנת ואז הנר יורד חזרה וכל הגרף מתכווץ והכל בסדר. זה לא גאפ, זה לא נשאר ככה, זה לא שום דבר, אין בזה שום דבר חריג ממה שאתם מכירים, כל הגרף הולך כולו לרדת למספרים המתאימים לספליט. עכשיו שאלת הגאפים. גם אותה שאלתם, מי חייש לטזלה גאפ, 700, לא זה, טעיתי באות, גאפ וגאפ. מי חייש לטזלה גאפ, בין 764.6 ל-751, מה יקרה עם הגאפ? אז בואו נעשה את זה ביחד, 764.6. 764.6 לחלק ל-3, Enter. הגפ עכשיו יהיה ב-254.86, זאת אומרת, ברגע שיבוצע הספליט, הגפ הזה ייוותר, כל מה שישתנה זה המספרים פה בסקלת Y, מספרי המחיר, רק זה ישתנה, זה הכל. קודם שיהיה כתוב פה 764.6, יהיה כתוב 254.86, והגפ התחתון, 751.99, 751. 99, 751... יותר מדי חמישים. 751.99 לחלק לשלוש, נקבל 250.66333 וזה יתעדכן, זאת אומרת יישאר גאפ, בהינתן ולא תסגור אותו לפני כמובן, עד הלילה לפני. ייוותר הגאפ, לא ישתנה שום דבר, כל מה שישתנה זה המספרים בציר ה-Y. ועכשיו לשאלת הסטופ-לוס. אוקיי, הבנו את התשובה לשאלה הזו? מעולה. גאפים יישארו, כל מה שיקרה להם זה ה... מחיר ישתנה כי בעצם המחיר יהיה 300 והגפ יהיה 200 ומשהו. זה אותם אחוזים, זה לא משתנה שום דבר באחוזים, האחוזים נותרים אותו דבר. עכשיו אני אשאל את השאלה הבאה, מה קורה עם הסטופלוס? שמתי סטופלוס על טזלה נגיד ב-856.63, למה החלטתי שזה המחיר שאני רוצה למכור אותה? אותו סיפור בדיוק כמו שהראיתי. 756.63, 856.63, לחלק ל-3, הסטופלוס אוטומטית יתעדכן ל-285.54. למה? כי בעצם כל הגרף כולו מתכווץ, ובעצם ציר ה-Y משנה, זה משתנה, זה הכל. הסטופלוס שלכם יישאר במקום, או לפחות יתעדכן, וכל זה מה שאני מתכוון זה פלטפורמות הקיימות היום. אם הפלטפורמות שלכם מאיזושהי סיבה, לא תעשה את הדברים האלה. זה לא פלטפורמה, באותה שנייה אתם צריכים לעזוב אותה, אבל אני לא מכיר הרבה פלטפורמות שלא עושות את זה, אז אני לא חושב שזה יענה לקריטריון. כל הפלטפורמות לדעתי עושות את זה אוטומטית, אז אין פה איזה משהו חריג שאני מתאר כרגע. אז אוקיי, אז דיברנו על גפים, דיברנו על סטופלוסים, דיברנו על מחירים, דיברנו על משמעות, דיברנו על 3 ל-1 או 4 ל-1, לא משנה מה, במקרה של טסט זה יהיה 3 ל-1. עכשיו, נחזור לשאלת האם כדאי לקנות לפני או אחרי, כי אני רוצה רגע לחדד הדבר היחיד שבעצם יושפע בצורה כלשהי, אני אחזור למסך הזה, זה בעצם המסחר באופציות. אם עד היום, אם עד היום כמות המסחר באופציות עומדת על מיליון נקודה חמש, משהו כזה, ביום, יכול מאוד להיות שזה יגדל עוד יותר. מה שיגדיל עוד יותר את התנודתיות, מה שיגדיל עוד יותר את מנעד התנועה של טזלה במהלך היום. האם זה אומר שהיא תעלה? האם זה אומר שהיא תרד? זה לא אומר שום דבר. כל מה שזה אומר זה שיתבצעו יותר עסקאות במהלך יום. סתם לסבר את האוזן. בואו נעלה רגע. שאני לוקדין. אני לא אגדים. אני לא אגדים. יופי. בואו נעלה את Live Option Flow. אני מעלה את המסחר באופציות בטזלה ביום שישי הקודם. אוקיי, אני מקליט את הסרטון הזה בשמיני לאוגוסט, הלכתי אחורה ליום שישי, נלחץ טזלה. אוקיי, זה כמות האופציות שנסחרו רק לסבר את האוזן, כמות הפרמיות ששילמו, עמדה על 53 מיליון פרמיות, אין לי אפילו פה את הכמות שנסחרו, אבל אני יכול להבטיח לכם שטזלה נמצאת באחד, אני לא מראה לכם את המסך הנכון, הנה עכשיו אני מראה לכם את המסך הנכון. יש פה את כל העסקאות שבוצעו, מלא, מלא, מלא. אנחנו מדברים על מעל מיליון עסקאות. בדרך כלל בשעות הצהריים, סביב 12, 1, 2, אנחנו כבר עוברים את המיליון עסקאות שמבוצעות. הכמות של טזלה בכמות עסקאות היא אדירה. כל מה שזה יעשה, נחזור לא חזרה למניה, או לפה לפיצול, כל מה שהאירוע הזה יעשה, הוא יגדיל עוד יותר את כמות מסחר האופציות. מה שיגרום, אני מחפש רגע במסך ליד, אולי אני אוכל להראות לכם אה, את הכמויות, לא, אין לי אותו מולי, יגדיל עוד יותר את המסחר באופציות, יגדיל עוד יותר את התנודתיות, ואין לזה שום דרך לחזות או לנבא, האם זה כלפי מעלה או כלפי מטה. ולכן לשאלת האם כדאי או לא כדאי, חברים, אין לזה תשובה. זה לא קשור לשום דבר אחר, צריך לחזור לגרפים, לחזור לדרך שבה אנחנו מנתחים טכנית. כל מי שרוצה לנתח פונדמנטלס, בבקשה תעשו פונדמנטלס, אבל לחברת אולטרה צמיחה שהיא גם רווחית, מה שאומר שאין לכם אף חברה לקחת בנצ'מארק, כן, אף חברה שהיא רווחית ועושה אולטרה צמיחה כמו שטזלה עושה, אבל אפשר לנתח גם בצורה כזו. וזה לגבי הספליט, ואני חושב שעניתי עכשיו על כל שאלות הספליט. עכשיו לנושא האחרון. והוא קשור לשאלות שיותר קשורות לטזלה ספציפית ואני רוצה רגע לחדד כי הם עלו בעקבות הסרטונים האחרונים. אז זה רגע, סיכמנו לנו את נושא הספליט, הבנו, אני מקווה, לפי חלקים, פשוט תעברו ותסתכלו. תראו, בסרטון הקודם לפני כמה ימים דיברתי על זה שכרגע התחזית ה-20-30 לייצר 10 מיליון או 20 מיליון רכבים, אם נדבר על 20 מיליון או 10 מיליון. ועלו כמובן שאלות ותהיות, רגע, איך 10 מיליון, איך 20 מיליון, מי יקנה, מה יקנה וכולי. לשאלת מי י אחרת לגמרי. כשאנחנו, לצורך העניין, אם אני שם את עצמי בכיסא מנהלי טזלה, אני שם יעד, בוא נאמר עשרה מיליון או עשרים מיליון, לעשרים שלושים, ואני גוזר אחורה ואני אומר אוקיי. להגיד עשרים שלושים, כמו ששאר חברות הרכב אומרות, זה אין לי בעיה, אני יכול לזרות מספרים לאוויר. אבל נגיד אני חברה רצינית, אמינה, שאני רוצה שאנשים ישקיעו בה, נכון? זה הרי המטרה שלנו כמשקיעים. האם אני עשיתי חישוב כמה מפעלים אני צריכה? כי אם מפעל יודע לייצר 750 אלף רכבים בשנה, ואני רוצה להגיע ליעד של עשרת אלפים, או מיליון רכבים בשנה ממפעל, כדי שיהיה לי קל במתמטיקה, ואני רוצה להגיע לעשרה מיליון רכבים או עשרים מיליון רכבים, איך אני עושה את זה? כי לבוא ולהגיד, יש לי שלושה או ארבעה מפעלים, אבל אני אגיע לעשרה או עשרים, זה כמו כל חברות שמספרות שהם יגיעו ל-20 אלף רכבים, ואז מגלות שהן מייצרות 679 רכבים. זה לא נקרא תוכנית, זה נקרא הונאה. תוכנית זה אומר שאם אני רוצה להגיע לבין עשרה 20 מיליון רכבים, אני גוזר לאחור ואני אומר אם כל מפעל ייצר מיליון, אני צריך בין עשרה 20 מפעלים. או לעשות מפעל שמייצר מיליון וחצי, ואז אני עדיין נותר באזור העשרה 12 מפעלים כדי להגיע לבין 15 ל-20 מיליון רכבים. שאלה שנייה מאחורי העשרה עד 20 מיליון, זה מי יקנה? מה, טזלה תמכור 20 מיליון רכבים בשוק של 100 מיליון? קודם כל, אף אחד לא יודע. אני יכול להגיד לכם על עצמי, שאין לי מושג איפה אני אהיה ב-2030. לא יודע. לא יודע כמה אני ארוויח. לא יודע מה תהיה עבודתי. לא יודע כמה צופים יהיו בערוץ. לא יודע כמה סאבסקרייברס יהיו בערוץ. לא יודע אם יהיה ערוץ בכלל, לא יודע כמה אנשים יהיו בדיסקורט. אני לא יודע. אם יש פה מישהו בין הצופים שיודע להגיד איפה אתם תהיו ב-2030 זה מדהים. אני לא יודע. אבל הדרך לה... להתכוונן זה לשים תוכנית. וזה מה שהם עושים. בתוכנית שלהם יש להם נתח שוק של 20%. אחוז. תבואו ותגידו זה יותר מדי, תורידו להם את הנתח שוק, תגידו אתם לא מאמינים וזה בסדר. אבל אין דרך אחרת לנהל חברה בלי לתכנן דברים קדימה וזה הדרך לתכנן קדימה. יש שאומרו אופטימי מדי, יש שאומרו פסימי מדי, זה כבר החלטה שלנו כמשקיעים כמה משקל אנחנו נותנים להנהלה ולהבטחות שלה. אז זה בהקשר של המספרים, ההקשר נוסף, ההקשר של הפול סלף דרייבינג, על זה כבר ציינתי בסרטון הקודם, אני לא ארחיב על זה שוב, יש דעות לכאן ולכאן, בפועל העובדות הן. מסתובבים בכבישי ארה״ב, כמאה אלף רכבים שנוסעים, פול סלף דרייבים, עם נהג מאחורה, כי עוד אסור ברמה הרגולטורית להיות בלי נהג. אבל הם נוסעים לבד. כן, יש עוד דברים לתקן, וכן יש פנייה שמאלה בנתיבים חוצים, ויש הרבה דברים עוד לתקן. אבל היום טזלה מבין כל החברות האחרות, נמצאת כמה שלבים, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, לפני אחרות. מסכימים, לא מסכימים, זה כבר החלטה שלכם, איך אתם משקיעים. ככה אני רואה את הסיטואציה, ככה אני מנ ולכן, פול self דרייבינג יקרה בארצות הברית, עוד חודש, עוד חודשיים, עוד חצי שנה, עוד שנה, זה ממש לא משנה, יקרה. איך זה בשאר המדינות האחרות? זה תלוי ברגולציה, זה לא תלוי בשום דבר אחר, בסדר? כי בנו את התשתית בצורה כזו, שתאפשר להטמיע את זה במקום אחר. זה בהקשר של פול self דרייבינג בהקשר של רכבים חשמליים באופן כללי מול רכבים חשמליים אחרים, הטכנולוגיה בסוף תכריע. רכב חשמלי לנסוע על בטרי היה גם בשנות ה-30 של המאה הקודמת. אז מה? לקנות רכב שיש לו בטריה, אבל הוא בסך הכל רכב בנזין לבעירה פנימית, ששמו בטריה במקום משהו אחר, הופך אותו ליותר כבד, לא יעיל ומתקלקל, שזה אחת הבעיות הכי גדולות של רכבים חשמליים, אם לא בונים אותם נכון. הם עוד יותר מורכבים ועוד יותר מסובכים ועוד יותר מתקלקלים. אחד הדברים שטזלה עשתה, וריוויאן, וכמה שאני מלכלך עליה הרבה פעמים, לוסיד ואחרות, זה מחקו הכל. ובנו את הכל מלמטה, ואם אתם שומעים על רכב, שהוא בעצם כמו רכב בעירה פנימית, רק ששמו לו בטריה, דעתי אישית, אין בעיה לקנות כזה, אין בעיה, רק תדעו שזה רכב שימשיך לאבד ערך, לעומת רכבים אחרים ששומרים על הערך שלהם ואולי אפילו יעלו את הערך. זהו, אז קיבלתם הרבה יותר מספליט, קיבלתם בעצם שני חלקים, גם ספליט, כל ההסבר על איך זה יקרה, מה יקרה, וגם כמה דעות שלי על שאלות ותגובות שאתם העליתם לאורך ה... נקרא לזה הימים האחרונים. אז כרגיל חברים, אני ממש מקווה שנהניתם מהסקירה הזאת מההסבר מה על הספליט, כן, ספליט, לא, מה עושים, איך עושים, אני ממש אשמח שכבר בלייק, כמובן תרשמו בתגובות, אם עניתי לכל שאלות הספליט, ואם לא עניתי, תרשמו, ואני בפעם הבאה אידע לענות לי יותר, שאלות שקשורות בספליט. אז כרגיל חברים, עד הווידאו הבא, עד הסרטון הבא. יאללה ביי.